אז היום אני רוצה לדבר איתכם על תרומת פלזמה ממחלימי וירוס הקורונה. אם החלמת לחלוטין מוירוס הקורונה, יכול להיות שאתה יכול לעזור בהצלת חולי קורונה אחרים על ידי תרומת הפלזמה שלך. מכיוון שגופך הצליח להילחם בווירוס הקורונה בהצלחה רבה, הוא ייצר נוגדנים כנגדו העוזרים בהגנה מפני הווירוס. הנוגדנים הללו נמצאים במרכיב הפלזמה שבדמך, והשימוש בהם יכול אולי להציל חולה קורונה אחר, המתקשה להילחם בווירוס בעצמו. שימוש בפלזמה של מטופלים אינו תהליך חדש לגמרי, והוא אף נעשה בעבר כחלק מניסיון טיפול במחלות אחרות, כמו שפעת החזירים ווירוס האבולה. מהי פלזמה מחולים מחלימים? פלזמה היא המרכיב הנוזלי שבדמנו הנאסף מחולי קורונה אשר החלימו. חולים אשר חלו בווירוס הקורונה מפתחים נוגדנים שהם סוג של חלבונים ספציפיים למלחמה כנגד וירוס הקורונה החדש. לאחרונה, מספר דיווחים אשר הגיעו ממחקרים קטנים יחסית הראו כי ייתכן ומתן נוגדנים אלה יכול לשפר את מצבם של חולים אחרים. לאור זאת, אישר ה-FDA האמריקאי את השימוש בפלזמה ממחלימים עבור חולים העונים לקריטריונים מסוימים. הבראתי לגמרי מווירוס הקורונה, האם אני מתאים לתרומת פלזמה? מחלימים מוגדרים כמתאימים ראשונית לתרומת פלזמה, כאשר הם ללא סימפטומים, עברו שתי בדיקות לשלילת הימצאות הווירוס, וחלפו 14 יום ממועד הבדיקה השלילית האחרונה שלהם. התרומה יכולה להציל את חייהם של חולים אחרים. למעשה, מי שמתאים לתרום דם, מתאים גם לתרומה של פלזמה. אז כיצד נעשה תהליך התרומה? התרומה שונה מתרומה דם רגילה, כי במהלכה לוקחים דם מבריד המטופל המחלים מהנגיף, הדם נכנס למכשיר אשר מפריד את הפלזמה משאר מרכיבי הדם, וכל מרכיבי הדם האחרים למעשה מוחזרים לתורם. המטרה במהלך הפעולה היא לאסוף נפח של 600 מיליליטר, והתהליך לוקח כ-40 דקות. חשוב לציין כי תהליך זה נעשה בעבר גם למטרות אחרות, ויש לשירותי הדם של מגן דוד אדום ניסיון רב עם תרומות פלזמה בשיטה זו. האם לתהליך תרומת הפלזמה יש תופעות לוואי? מכיוון שבתהליך מוחזרים סך הכל רוב מרכיבי הדם לגופך, נמנעות רבות מתופעות הלוואי שאנשים חשים בעת שהם תורמים תרומת דם רגילה. לעומת זאת, חלק מהתורמים עלולים לחוש תחושת נימול סביב השפתיים והאף בזמן התרומה, וזוהי בעיקר תגובה לחומר המונע את קרישת הדם בו משתמשים במהלך התרומה, והיא חולפת מיד עם לקיחת כדור קלציום. בנוסף, לעיתים ניתן לחוש בתחושת קור, ובמקרה זה, אנא ידע את המטרים, ונשמח ממש לספק לך שמיכה ושתייה חמה. האם תהליך תרומת הפלזמה אינו בטוח? בהחלט. המערכת האוטומטית תוכננה בדגש על בטיחות המטופל, הסטים הם כמובן חד פעמיים ובטוחים, ומטרימי הדם הינם האנשים המנוסים בתהליך. כל שלבי התהליך מבוקרים על ידי חיישנים ממוחשבים ומתוחכמים, וכל מערכת הצינורות בתהליך מוחלפת גם כן בכל תרומה ותרומה. טוב, עכשיו בתכלס, אני רוצה לתרום. לאן אני פונה? עמותת רכשי לב, אשר עוסקת במתן סיוע ותמיכה בילדים חולי סרטן ובני משפחותיהם, התנדבה לסייע לשירותי הדם של מגן דוד אדום, אשר פועלים בימים אלה להתרמת פלזמה מאנשים שיחלימו מהנגיף. במסגרת שיתוף הפעולה, יפעל מוקד העמותה בשירות מגן דוד אדום. בנוסף, יסייעו אנשי העמותה בהסעת תורמי פלזמה אל מרכזי שירותי הדם של מגן דוד אדום, והחזרתם לבתיהם. חולי קורונה אשר חלפו לפחות 14 יום מהחלמתם המלאה מוזמנים לתרום פלזמה בהליך פשוט ביותר. לשם כך ניתן לפנות לשירותי הדם של מגן דוד אדום בטלפון 03 9 101 101, -101. ולמוקד תרומות הפלזמה בעמותת רכשי לב בטלפון 03-715-0010 ובנימה אישית, מגן דוד אדום נותן לכם, המחלימים, את ההזדמנות להציל חיים של חולי קורונה אחרים, ומאחל לכולכם בריאות איתנה.